שוקלים ללמוד במסלול הסבת אקדמיים לסיעוד? אתם מתלבטים בין מסלול הסבה עם תואר ראשון לבין מסלול הסבה ללא תואר? אז בואו ואעזור לכם קצת. היי, אני שירן. אני היועצת האקדמית של מסלול הסבה בבית ספר שמיר אסף הרופא. ראשית, על מנת להתקבל למסלול הסבה עם תואר, אתם צריכים ממוצע מעל 80 בתואר הראשון. אם אתם עומדים בקריטריון הזה, אז בהחלט שווה לכם לשקול להצטרף למסלול. תואר BSN בסיעוד של האוניברסיטה העברית בירושלים, שזה התואר שתקבלו, הוא תואר מוכר בכל רחבי העולם. כרגע זה לא ממש אומר כלום, אבל זה פותח לכם אופציות לעתיד. ואם אנחנו מדברים על העתיד, אז תואר יקל עליכם להתקדם לתפקידים ניהוליים, שמרביתם דורשים תואר בסיעוד. לימודי הסבה בשמיר מיוחדים בעיקר בגלל סיבה אחת, והיא היחס האישי שתזכו מאיתנו מצוות בית הספר. אנחנו מקפידים לשמור על קשר חם ומכיל עם כל התלמידים. עם השנים זה הופך ממש לדגל שלנו. לא תמיד צריכים את זה, אבל במידה וכן, יהיה לכם תמיד למי לפנות, ומישהו שבאמת יצא מגדרו לעזור לכם. וזה מניסיון שלנו אחד הדברים הכי חשובים בבחירת מקום לימודים. אז אם בא לכם ללמוד במוסד מצטיין, עם תשוקה לאיכות ומצוינות מצד אחד, אבל גם מוסד שהוא חם וקשוב ורואה אתכם כמו שאתם עם כל הבעיות והדברים הלא צפויים שקורים לכולנו, זה המקום בשבילכם. חשוב שתדעו, לימודי הסבה לסיעוד הם לימודים שדורשים מאמץ. המסלול של הסבה עם תואר דורש מאמץ קצת יותר גדול. שני המסלולים מצוינים, ואם תבחרו במסלול הסבה ללא תואר, שום דלת לא נחסמת לכם לעתיד. להפך, עצם זה שהתחלתם ללמוד רק פותח לכם אין סוף דלתות. לאלו מכם שמתלבטים, אני יכולה להגיד מניסיון, שלקבל החלטה להתחיל ללמוד באמצע החיים זה לא פשוט. אבל אם יש משהו שאני יכולה לספר אחרי הרבה שנים, כמרכזת של מסלולי הסבה, זה שברגע שמתחילים, יש משהו שדוחף קדימה. ודברים פשוט מסתדרים. אני רואה את זה שוב ושוב. אז יאללה, צאו לדרך. אני כאן.